שלום לכולם, כאן אבי מטיפים למשתמשי אפל, ובווידאו הקצר הזה אני עושה פתיחת קופסה למכשיר האיירטאג החדש של אפל. למי שלא יודע, איירטאג זה מכשיר מעקב בדומה למוצר הטייל, שאותו אתם מצמידים לארנק, מזוודה או אפילו אופניים, וזה מאפשר לכם לאתר את אותו פריט בעזרת אפליקציית מצאת, ולמי שיש את אייפון 11 או 12, ואתם קרובים למכשיר, האייפון ישתמש ברכיב ה-U1 כדי לבצע מיקום מדויק. אז כאן יש לי את החבילה של האיירטאג, בחבילה זו יש 4 יחידות, וכמובן ניתן לרכוש גם לפי יחידה אחת. אז מלבד דפי המסמכים שמכילים קצת מידע, האיירטאג מסודרים יפה, באריזה מתקפלת ונוחה לפתיחה. עם מידע שימושי על מה צריך לעשות כדי להשתמש בהם. כמו לוודא שאתם מריצים את iOS 14.5 ששוחרר לפני מספר ימים, וכמובן שהבלוטוס אצלכם דלוק במכשיר. המכשיר עצמו מאוד קטן, בצד העליון הוא עם פלסטיק קשיח, והתחתית היא מינרוסטה. מסביב לאיירטאג יש מדבקה שאותה ניתן להוציא בקלות, ובמידה ואני מושך את החלק הסופי שתקוע בסוף האריזה, זה יאפשר לי להפעיל אותו. ממש כמו מקלדות של לוג'יטק או מוצרים עם סוללה דומה. בקרוב מאוד אני אפרסם וידאו עם יותר פרטים, כמו איך להגדיר את האיירטאגים במכשיר שלכם, מידע על הסוללה, וכיצד ניתן להחליף אותה בקלות. אז כמובן לא לשלוח לעקוב, מי שאהב אני אשמח ללייק, וכמובן אני רוצה לדעת את דעתכם, מי מתכוון לרכוש את המוצר ומה אתם חושבים עליו. אז עד הוידאו הבא.